חברים, מה שלומכם? מקווה שהכל בסדר. אז אנחנו עכשיו בעצם בסרטון ראשון מתוך מסע שלם ומופלא על איך לקחת את העסק שלנו ולהגדיל את הרווחיות שלו. להתמקד בערך שאנחנו רוצים לתת ללקוחות ולא לגזול את הזמן עם כל מיני תהליכים טכניים שסתם מפריעים לנו. או במילה אחרת, אוטומציות. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל. קודם כל, מה זה אוטומציה? אוטומציה זה בעצם לקחת תהליכים שמיידניים או סמי-ידניים שגוזלים לנו הרבה זמן ואנרגיות ולהפוך אותם לאוטומטיים, לתת לטכנולוגיה שיש לנו לנהל את כל התהליך הזה בצורה מבוקרת ועצמאית. זה משפר את היעילות, זה חוסך בזמן, זה מונע את המרכיב של הטעות האנושית וזה נותן לנו באמת להתמקד במה שאנחנו רוצים לתת ללקוחות שלנו. כמה דוגמאות מעשיות, אז בין אם זה עדכון נתונים, למשל עכשיו ליד שולח לנו הודעה דרך האתר, אז זה מעדכן איזשהו מסד נתונים. זה יכול להיות תזכורות ללקוחות על פגישות שיש לנו, ובכך להפחית את כמות הביטולי פגישות. זה יכול להיות שימוש בבינה מלאכותית, יש לזה אין סוף גוונים ושימושים, וכמובן שליחת מיילים, שזאת אוטומציה שכבר די פשוטה וכולם עושים אותה. טוב, אז כמה מושגים בסיסיים. נתחיל מהדבר הראשון, טריגר. בכל תהליך אוטומציה יש לנו טריגר ויש לנו אקשנים. טריגר זה בעצם הגולה שמתחילה לסובב את כל התהליך. למשל, שליד משאיר פרטים באתר. למשל, שמתקבל מייל מסוים. למשל, שמגיע תאריך וזמן מסוימים. כל זה טריגרים. אקשנים זה כל שרשרת הפעולות שמתרחשות אחרי שהטריגר מופעל. בין אם זה שליחת מייל, בין אם זה עכשיו הוספת משימות במנדיי, או כל מיני דברים כאלה. אינטגרציה זה בעצם הדרך של מערכות שונות לדבר אחת עם השנייה. זה בעצם הגוגל טרנסלייט, אם אפשר לקרוא לזה ככה, של המערכות השונות. יש לנו שני מושגים שהם קצת יותר מתקדמים. הראשון זה Webhook. זה בעצם כלי שבאמצעותו אנחנו יכולים לשלוח מידע ממקום למקום. דרך אגב, Webhook זה טריגר שהוא מאוד נפוץ. אנחנו נרחיב על זה בעזרת השם בסרטונים הבאים. ו-API זה בעצם הממשק שבהם מתבצעת האינטגרציה שדיברנו עליה בשקופית הקודמת. זה בעצם הדרך של מערכות שונות לדבר אחת עם השנייה. טוב, שלבי בניית האוטומציה. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים לזהות צורך מסוים. למשל, אני שם לב שתהליך של קבלת ואיסוף החשבוניות בכל חודש לוקח לי המון זמן ואנרגיה. הדבר השני זה למפות את התהליך. מה מתחיל אותו, מה השלבים שלו, איפה הקשיים, אם יש צוואר בקבוק וכו'. החלק השלישי זה בחירת כלים מתאימים. איזה כלים טכנולוגיים אנחנו נשתמש בהם בשביל לייעל את התהליך שלנו. החלק הרביעי זה בעצם להגדיר את כל המשתנים והפרמטרים שאנחנו צריכים לפעילות של האוטומציה, והחלק האחרון זה הטמעה ו-QA, בדיקה שהאוטומציה שלנו עובדת כמו שצריך. טוב חברים, אנחנו נעמוד כאן, ובעזרת השם הפעם הבאה נצלול קצת יותר פרקטיקה. אז יאללה, ניפגש.